שלום לכל החברים, מה נשמע? הכל טוב, יופי, עכשיו תבינו מה קורה. מערבבים מזונות. שואלים למה, כמה, איך ומתי, אז אני מסביר. תערבבו מזונות והרבה. תערבבו 4, 5, 7 סוגים. כמה שתערבבו יותר מכל החברות, ככה תרוויחו. יש פה סרה, יש פה טטרה, יש פה מזון חוות גרמני אדום. אוקיי, יש פה מזון אחר. בבקשה, יש פה, בקיצור יש פה, אוקיי? צאו לחנייה, קחו את הדליים, תעשו ערבובים ותהיו מבסוטים, אוקיי, אוקיי, יאללה! הנה, רואים? הנה, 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 הנה! אוקיי, יאללה! וואו וואו וואו!